bailo cha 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 contigo muchacha, hoy te voy a besar más a gozar. אני לא מאמין. מה, שיר גדול. זה אולי השיר הכי מטומטם שמעתי בחיים שלי? לא? יש מצב. לא יפה, תפיס שלך מתאמת, מוטי שיר. בדיוק, אני אתפרגן על עצמך קצת. עשו את זה בתנועות אגב. איך? כשמעון טבעי. את אומרת בצחוק? ממש לא. נו. לא, לא. בואי. לא. יואו, איזה נודניק. די, אנחנו כבר לא בדיקי, נכון? נו, מה עם אח שלך? יש לך עיפרון איפור? וואלה. חוליו. אופה. סניורס אנד סניוריטס, חוליו דה סילבה. בוא, חמודי. איך אתה יודע לנענע?